טוב, יש לנו חילוץ של יאיר שרם, נפל התעלה עם הטויוטה הלבנה. עכשיו ננסה לחבר אותו ללנד רובר, ואחר כך יש אותי גם עם שוף. זהו. זה רכב אחד, וזה הרכב השני של שוקי. לעלות יותר למעלה, זה סכנה. לא להיות ליד הרצועה. עוד למעלה, תעלו. תעלו עוד, כי הרצועה נקרעת, יפה לעזאזל. תעלו עוד טיפה למעלה. למעלה. לאט לאט. למעלה. לא פה, למעלה, ממש למעלה. תעלו. בסדר. זהו, תעלו עד לשם. תראי את האורך של הרצועה. רק אחד, מי מנהל את האירוע? אתה? זה רק אתה. בדיוק, קח קשר ורק אתה. אף אחד לא... תגיד לדיפנדר שיתקדם עוד בקרה שהכבל יהיה מתוח. לב אותך עד הסוף. אני מנהל את האירוע, תקח קשר, תן לו קשר. ותעלו למריצית את הכסף. יש לו קשר. בדיוק. תן לאחד לנהל. תזיז אותו מישהו. מי, תשאל אותו אם הוא נעול 4x4. מי? זה מאוד חשוב. הוא חייב להיות נעול. לא, הוא חייב להשלים עכשיו. כן, שואלים אותו בקשר. אתה לא רלוונטי במשחק, אתה צריך לעלות פה 50 כדי להוריד אותו לקרקע. מה הבעיה? אני מכה קטנה, זה דיור. מה? הכבל יכול לעוף. תיזהרו עם הכבל, חבר'ה. מכה? מכה. 3, 2, 1, טוב!